משהו, אבל גם להיאחז בכלום זה משהו. נכון, אבל זה אגו טוב, לא צריך לא להיאחז. כל הרעיון של לבטל את האגו... מה הקשר לבטל? תתרכז. כל הרעיון שאנחנו מדברים פה עכשיו, יש כאלה אומרים לבטל את האגו, ואתה לא צריך לבטל את האגו, אתה צריך לקבל את האגו של אלוהים. עכשיו בוא נעשה המשלה. יש אנשים שאומרים שאסור להיאחז, ואתה צריך להפסיק להיאחז, ואני אומר לא, אל תפסיק להיאחז. תאחז בכלום. אתה אומר לי, נכון, זה גם להאחז. נכון, זה להאחז, מה רבה להאחז? אין לי בעיה, אבל בסופו של דבר אתה נאחז טוב. נכון, אבל זה בדיוק מה שהפרק הזה מדבר. הוא אומר, יש כאלה שורים, אל תאחז באגו, ואני אומר, תאחז באגו אחר. נכון, זה בדיוק מה שאני אומר, תאחז. אני חושב שחרר אחיזה, תמיד תראה לי זה במשהו. כשאתה אוחז בכלום, אתה גם אוחז וגם לא אוחז. הבנת? עדיין. מה רבה אחיזה? למה לשחרר? לא אמרתי. כשתאחז בכלום, זה נקרא שנמשיכה את האחיזה. ובסיכומו של דבר...